אתם ראיתם שאם נשפך על הכביש חומר מסוכן, צריך להפוך את האנשים וכל מיני. אבל מה זה רואה? מה קרה לשפוך רגל? שעושים לא יחלקה אני? להרחיק את האנשים, יש רעילים, שאנשים לא, לדלקות או וזה, שמים חול, שלא תחליק, ואנשים שלא יקבלו גזים. אנשים רעילים, לא הבנתי. אם זה מה צריך להיות פה? בת איש, תותקן למקום מוקף שאין דרך נאותה אחרת ליציאה ממנו. מה זה צריך להיות? צריך להיות שם חור שבן אדם יורד למטה. בת איש מלבני, יכול להיות מלבני, כן? נניח בתוך מכלים, אתה סוגר את המכל למעלה, נכון, עם ברגים, נכון, אז זה כבר יש באדם שנכנס ופותח את זה. כן, יש קקס, גלגל כזה, שלא יפחת, פה אומר את החוק, צריך להיות 46 סנטימטרים, צריך להיות עגול, ומכלים נח, כן, ככה, זה החוק. עכשיו נמשיך הלאה, 11, נפילה או החלקה מעידה בכניסה ויציאה מחלל מוקף, סכנת כפייה, זה סכנות כאן שנוגעים בבורות מים. בן אדם יכול להיות חס וחלילה מיכל, היום, מיכל. אני היום צריך להיות שושבן, ואם אני לא אגיע, החתונה לא תתקיים בחיי. עוד לא השתבשתי, עוד לא כלום. אתה למוש לך תודה, רואי. הנה זהו, אמרתי לאריאל, זהו, כאילו אנחנו כבר מאבדים סבלנות. אני מאבד סבלנות. רגע רוני, צריך לחתום. רגע, שנייה. מה אני אעשה? הנה, קלה כבר מקשר. בסדר, הנה אנחנו חותמים. הנה השם של רוני. תן לי את אריאל, למה אמרת לו לדבר איתו שאני מדבר איתו? אנחנו מתקינים דודים, לא עובדים בבונות. בבקשה, בוא תדבר. אנחנו עובדים על הגגות, לא על הבונות.